אז אחרי לא ירצו ללכת, נכון? אמרת? אני, עכשיו דיברת עליו. כן. אני, נניח... אני אשאל אותך עוד פעם, מדינת ישראל אמורה לשחרר אותו לדעתך? מדינת ישראל... כן, היה שיקול, היה שיקול שאומר כן. בדיון הזה אני לא אשחרר. למה? כי הוא עושה את זה בשירותה של המדינה. כן. אז מה, שאלתי, ואז מה? אז הוא עושה בשירותה של המדינה, אבל המדינה באה לזרוק אותו, להרוג אותו, בסוף השירות להרוג אותו, מה בעיה בזה? אבל מלכתחילה עשיתי את זה, כי שמחתי על... מי עשה את זה? הוא עשה את זה? אני חייתי. אוקיי, אוקיי. כי שמחתי... אז הבעיה שלו שהוא דפוק, שהוא האמין. מה אתה רוצה במדינה? את באה בתלונה למדינה, נכון? תראי, יכול להיות שגם הוא דפוק, אבל את, למרות שהוא דפוק, אתה הסכמת, מה אתה מתלונן? לא ידעתי, מה לא ידעת, אתה הסכמת למות, עכשיו אתה מתלונן למה אתה בשבי? לא, היא מבינה תפוקה ב... סבבה, לא, לא, אבל סבבה, אבל... שימי לב איפה את שמה את הפוקוס שלך. שמה את הפוקוס על מה הוא חשב, על מה המדינה חשבה. תתבונני, אל תערבבי לנו. אוקיי. מה, למה המדינה בטיעון הזה צריכה לשחרר אותו בכל מחיר? אמרת כי הוא עשה את זה בשירות המדינה. אז מה? כי הוא חשב, אז מה אם הוא חשב? למה המדינה צריכה? כי מדינה צריכה בזה שהיא... אני אתן לכם משהו. קרמר מסיינפלד, כן. יום אחד הלך לאיזה מקום עבודה, ולא היה מי שיקבל אותו לעבוד, כי הבוס בדיוק לא, הוא התחיל לעבוד. אז אחרי איזו תקופה הבוס מגיע לעבודה, אז הוא אומר לו, מה עשית? אז קרמר הוא מביא לו את הדוחות, וזה, ואז הוא אומר לו, תקשיב, אתה מפותר. הוא אומר לו, אבל אתה לא יכול לפטר אותי, כי אני לא עובד פה. מה אני בא להגיד? זה שאתה חושב שאתה עובד פה, זה לא אומר שאתה עובד פה. המדינה לא יכולה להגיד, מהצד של המדינה, מה אכפת לי מה הוא חשב? הוא חשב, טוב מאוד שהוא חשב, מה, אני אחליט למה שהוא חשב? יש מלא אנשים שחשבו ש... וזמן הם חשבו. כן, אבל המדינה... תתרגלי, תתרגלי, צריך לבודד. מה האחריות של המדינה? למה... מה הטיעון שלך מהצד המדינה? את יכולה להגיד שזה טיעון לא נכון. לא, אפשר להיבדק לו, להיבדק לשיקולים. אבל לא אכפת לי מה הוא חשב. המדינה, אם היא לא... שחרר אותו בכל מחיר, כן. לא יהיו לחיילים בהמשך, והיא תתפורד כמדינה. וזה טיעון אחר. אז זה לא משנה אם זה בש... זה כבר טיעון אחר, אתה אומר, תקשיב, למדינה יש אינטרס, כי אם היא תשחרר אותו, יסכימו על חיילים לבוא, אם לא, לא יסכימו, למרות שגם יכול להיות הפוך. יש מלא חיילים שורים, אני לא מוכן לשרת, כי עד שעצרתי את המחבל הוא, עכשיו שחררו אותו. יש לך טיעון הפוך. יש לך הפוך. אבל את עכשיו עוברת לטיעון אחר. את עכשיו אומרת מצד האינטרס של המדינה לצורך העתיד. לא מצד המידה בהסכם, לא מצד הזה. אנחנו לא דורים על זה. את הבאת פה טיעון חדש. את אומרת, תקשיב, למדינה כדאי לשחרר אותו, כי ככה היא תשרוד יותר טוב. בהנחה שזה הכיוון. אבל זה טיעון אחר, זה לא קשור לזה שהוא שהיא שלחה אותו. גם אם היא לא שלחה אותו, כדאי לה לשחרר אותו, כי זה בעתיד יהיה לה יותר טוב. אל תערבבי נושאים. את מערבבת נושאים. כן. אז בואי נתחיל מההתחלה. כשאת אמרת, הוא חשב ש... בואי תנסה להתבונן עוד פעם. תביא טיעון אחד. מה הטיעון? צריך לשחרר אותו כי? מה כי היא שלחה אותו? מה מייצג עבורך? היא שלחה אותו. אז מה אם היא שלחה אותו? מה זה מעניין שהיא שלחה אותו? היא אחראית לו. למה? מה זה אומר היא אחראית לו? למה היא אחראית לו? עכשיו, היא אחראית לו פירושו... גם אם זה לא פוגע באינטרס של השחררים לא ישרתו. נכון? אז אל תרבבי לי. וזה גם לא קשור למה הוא חשב. יכול להיות שהוא גם לא ידע. יכול להיות שהוא לא ידע כלום. יכול להיות שלא ידע בעצם. יכול להיות שהוא לא ידע. אנחנו רוצים לבודד. את אמרת, זה היה בשירות המדינה. אז מה אם זה היה בשירות המדינה? גם הבאים היו בשירות המדינה. נכון, יש הרבה דברים בשירות המדינה. אוקיי. זה בעצם גם מקצוע שאתה לוקח סיכון. נכון, שנייה, זה היבט אחר. מה המשמעות מבחינתך? זאת אומרת, היא צריכה לשחרר אותו, כי הוא עשה את זה בשבילה. מבחינתי אין לה לגיטימציה, אני לא עושה את זה. למה? אני עושה? למה? למה? זה לא עולם שכולו משמע. לא יבנס, רק כואב לה לאימא. לא משנה, זה, תקשיב, אין שום משמעות, אתה עכשיו מדבר מה האינטרס שלה להביא את הטיעון. אבל זה לא נושא שיחה. אנחנו לא שואלים מה האינטרס הפנימי שלה. אבל יש שורש קודם. אני חושב ש... יש גם שורש קודם שבגללו אתה חושב שיש לו שורש קודם. יש מלא שורשים קודם. בסדר, אבל בסוף זה אחד. חכה, רגע שנייה. אני רוצה להתמקד בדבר אחד. את הבאת טיעון. אמרת, המדינה צריכה לשחרר אותו בכל מחיר כי היא שלחה אותו. נכון? למה זה שהיא שלחה אותו? את חושבת שהיא צריכה לשחרר אותו. אז מה, בלי קשר לשאר, בלי קשר למה הוא חשב ולמה זה... היא הסיבה למה שקרה לו.
אז מה? אם היא לא הייתה קיימת, לא היה... סבבה, אז מה? נכון, היא הסיבה והזמה, נכון, היא הסיבה, ובכל זאת היא לא רוצה לשחרר אותו. שנותן למישהו, תגיד לדוגמה, מדינת ישראל תופסת טרוריסט יורה בו בראש. היא הסיבה, שהוא מת, אבל היא לא צריכה לפצות אותו, אז מה אם אתה הסיבה? נכון? מה, אם אני הסיבה, קורטים את העץ, אני הסיבה לכך שהעץ קרות, אז מה זה בראש, עכשיו צריך לשתול אותו מחדש? אז מה אם אתה הסיבה? אז מה, בבינה מה אמרתי? הוא עשה את משהו, היא ציפתה. רגע, תעצרי, תעצרי. אז זה לא בגלל שהיא הסיבה, זה בגלל שיש הסכם. יש הסכם. אז עברנו נושא. הסכם. לא, לא. אז עברנו, תקשיב, יש לך הסכם. זה לא קשור מי הסיבה. הדגש פה לא בגלל שהיא שלחה אותו. הדגש הוא בגלל שיש הסכם. כתוב, לא כתוב. אבל זה נושא אחר. אבל בהסכם... אני לא יודע כלום, תקשיבי. מגיעים לכאב ראש מהשאלה, ומי שזה מתיש אותו יכול ללכת לישון. אנחנו רוצים להבין. היא אמרה משפט, אני רוצה להבין אותו. לשם זה מגיע. לא עוברים לנושא אחר, עד שלא מפרקים את זה. נכון, זה מה שאני רוצה, רוצה להבין. כן. אבל אם אני הולכת לך להסכם, בהסכם כתוב, המדינה, השולח, החייל, המשפט. תעצרי, תעצרי, תעצרי. את עכשיו עוברת לטיעון חדש. את אומרת, המדינה צריכה לשחרר אותו כי היה ביניהם הסכם. וצריך לעמוד בהסכם. סבבה, זה טיעון. שיש גם סעגים להסכם. נניח שיש הסכם, נניח. יש הסכם כי הסכם. יש מלא הסכמים, בסדר? אבל, בסדר. אבל אני מדבר על משהו אחר. עד קודם אמרת, היא שלחה אותו. נכון. מה המשמעות של היא שלחה אותו? מה זה אומר? זה הפוקוס. הוא לא היה לו חופש בחירה לבחור אם היא שלחה אותו. אז את בעצם אומרת שברגע שהיא שלחה אותו, בעצם עשתה פשע מלכתחילה. אלו סוג של... סוג של, איך קוראים לזה? כפייה. זה כבר פוליטיקה. שללה ממנו את הבחירה. תקשיב, תקשיב, תקשיב. כל מה שהיא אומרת, יש לזה הפך. אנחנו לא מחפשים את ההפך של מה שהיא אומרת, אנחנו מנסים להבין מה עומד מאחורי מה שהיא אומרת. אנחנו לא מחפשים ישר את הקונטרה. יש קונטרה, אם היינו רוצים כל דבר מביאים להפוך. אנחנו מנסים להבין מה עומד מאחורי החשיבה הזאת. בואו ננסה להתחבר לראש שלה. כן. דברי. שללה ממנו את חופש הבחירה. כן. ולכן צריכה להעמיד... כי? למה? כי הוא לא יכול להעמיד... את עכשיו לוקחת ג'וק, את לוקחת ג'וק, הורגת אותו, שוללת את חופש הבחירה. מה זה אומר שצריכה להציל אותו? למה? נכון או לא נכון? לוקחת פרה, לוקחת לתחוף את הבחירה, שופטת, אוכלת אפילו. מה זה אומר? שאת שופטת, הפרה. למה לא? מה הבעיה בזה? חושב ש... חושב שזה מתקשר למה שאמרת אתמול, שבכל דבר יש חיסרון, יש חיסרון. מה החיסרון בזה? חיסרון, שלא עולם מושלם. לא, אבל למה זה חיסרון? מה זה מייצג עבורך? למה עבורך? למה בעינייך זה נשאר לחיסרון? הראיתי לך שבחיים מלא דברים, את עושה הפוך. את מחליטה זה יעמוד פה וזה יהיה פה, וככה אני רוצה, ואת לא מתנצלת על זה ולא שום דבר מעבר. עכשיו היא במות חשיבה, אני מכיר. אה? למה, זו שאלה בסיסית. בן אדם אומר משפט, אומר משפט, תסביר מה עומד מאחורה. מה הוא מייצג עבורך? יש כוח, ויש מולו כפוף לכוח. ברגע שאתה אכפת במישהו לכוח שלך, אז יש לך מחויבות גם כלפיו. מה? כי הוא חלש יותר. אז מה, למה לך יש אינטרס לדאוג לו? כי הוא עושה את זה עבורך. אז מה? יותר טוב, הוא עושה עבורי, למה אני צריך לדאוג לו? הוא גם עשה עבורי ואני גם אדאג לו. כן, כמו פעם. זה עניין אחר, אנחנו לא מדברים על השיקול הזה, אנחנו מדברים על שיקול אחר, שיקול שאומר, אתה שלחת אותו, אתה צריך לדאוג לו. אנחנו אומרים על השיקול הזה, לא על שיקול של הסכם. שככה לאום. תקשיב. יש פה שיקול של טובת הרוב. יש שיקול טובת הרוב, יש שיקול מלא שיקולים. אנחנו לא מדברים על שיקולים. לא, שיקולים בסיסים זה שחזירו לי. שאני אחד בתוך היד. מה? שנייה, שנייה. שיקול הכי... יש דעה שאומרת שצריך לשחרר את גילת שלך. זה לא יקרה לי להחזירו אותי. זה לא יקרה בעילות. חיים קשים. בוא נתקדם, שנייה, תרכז. יש אנשים שחושבים שצריך לשחרר את גילת שליט. עד כאן אנחנו מסכימים. יש כאלה שחושבים שאחת מהסיבות שצריך לשחרר אותו זה כי המדינה שלחה אותו והיא אחראית לגורלו. וגם
זה בפני עצמו, בלי קשר לזה שיש הסכם, יש כאלה שורים שגם צריך לשחרר כל אזרח ישראלי. יש מרחיבים את זה, יש כאלה גם תפסו אותו, גם חטפו אותו, יש כל הווריאציות. הוא חלק ממך, צריך לטפל בו. למה? מה זה מייצג? עזרה לחבר בעצרה? למה? מה זה אומר? אני לא הייתי בעזרה לחבר. נניח, כן, לא, אני מדבר בצד האחראים. יש שלמות. השלמות היא מדינה. הוא חלק מהמדינה? עכשיו הוא חלק, עכשיו לא, עכשיו לא. הנה הוא חלק, עכשיו לא. אין דבר כזה. אז הנה יש דבר כזה. את אמרת לא, הנה יש דבר כזה. אולי זה מתקשר לזכויות וחובות, שיהיה... זה שיקול אחר. יש ערבות הדדית בין כולם. למה? משהו כזה שכולם... למה? זה טוב כמו אדם, כולם ערבים, תחשוב ש... הם לא ערבים. עכשיו חושבים את האצבע. אז כל הגוף מתגייס לרפא את הפצע, אני יודעת מה. הוא מנסה לרפא את עצמו, לא את הפצע. ומבחינתו, אחרי שחתכו את האצבע, לא אכפת לו מהאצבע, אכפת לו מעצמו. מה שהיה שוב? אז אוקיי. את אמרת טיעון, נכון, זה מה שהמדינה צריכה לעשות. אז לרפא את עצמה. נכון, לרפא את עצמה, ויותר זולה לא לשחרר אותו, מאשר לשחרר אותו. זה בדיוק מה שהיא אומרת שהאצבע תרכב שם, אנחנו נמשיך לטפל בעצמנו. זה בדיוק מה שהמדינה עושה, ראית? המדינה חושבת ככה, לפחות. האצבע הלכה, נכון. אלא אם כן, זה חיוני הגוף. או שזה שווה, או שזה שווה את עלות הטיפול, אבל אם זה לא שווה את עלות הטיפול, אתה אומר על האצבע, על האצבע, ועכשיו... לא, זה יותר מדי זמן, כי גם האצבעים... זה הגוף שומע, אבל אתה יודע... בקטע, זה תמיד עלות מול תועלת, עלות מול תועלת. בדיוק, עלות מול תועלת. רגע, רגע, חברים, אני רוצה משהו נוסף. עוד פעם. או שהוא יכול לקחת... בוא, אני אתן לך כיוון מחשבה, אוקיי? תסתכלו, תסתכלו. אני אתן לך כיוון מחשבה. כיוון המחשבה, אני אתן לך רמז, נקרא להיות אלוהים. עכשיו, מה כיוון המחשבה הזה אומר? הוא אומר שאת רוצה בתוכך להיות אלוהים. אוקיי, עכשיו, כל חיסרון שאת חובה אותו, הוא בגלל שאת חובה שזה היעדר אלוהות. עכשיו, אלוהים מייצג משהו מסוים, ואת חובה שאם אני לא עושה את זה, אז אני לא אלוהים. עכשיו בואי, ואת בעצם חושבת שזה שלילי, כי כשאת חושבת על זה על עצמך, את אומרת, אם את אומרת לעצמך כזה דבר, אם אני הייתי מדינת ישראל ואני הייתי שולחת אותו, ולא הייתי מחזירה אותו, ולא הייתי לוקחת אחריות על זה שאני שלחתי אותו, אז בעצם אני חובה חיסרון, כי את חובה כשאת עבד ולא אלוהים. אני אסביר את זה עוד פעם. בן אדם אומר, צריך אחד מההיבטים, וגם בהיבטים ההפוכים. צריך לשחרר אותו, כי המדינה שלחה אותו. אוקיי. אם היא שלחה אותו והיא לא משחררת אותו, זה לא טוב. בהיבט מסוים. עכשיו, אני טוען שכשבן אדם אומר את זה, הוא מדמיין שהוא עצמו מדינת ישראל, ושהוא עצמו שולח את החייל, והוא אומר, אבל אני שלחתי אותו, אני צריך לקחת אחריות. עכשיו, אני אומר, עכשיו, ואתה מרגיש, ומההיבט הזה, אתה תרגיש רע אם לא תשחרר אותו, ואתה תרגיש טוב אם כן תשחרר אותו. כל האמת, היא יוצאת לך תחושת צמצום. יפה, עכשיו שנייה. עכשיו, מה...